השם, נעשה ונצליח. היום נלמד את הנושא הזה של השאלה ששואלים המון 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 צעירים, ואפילו אנשים שלא צעירים. כל אדם שרוצה להתקדש ולהתאר, יש לו את השאלה הזאת. איך להתקדש ולשלוט על המחשבות של האדם? הרי המחשבות הם באים ומתקיפים את האדם כמו מחבלים. אתה הורג אחד, מגיע שבע. אתה הורג שבע, מגיע 18. לא מפסיקים. אז איך אפשר לבוא ולהתמודד עם מחשבות ולהתגבר? יש צדיקים שזכו להגיע לדרגה כזאת שהמחשבות שלהם כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, זה על הקדוש ברוך הוא. אז במילא הקדוש ברוך הוא עשה נס שהאדם בדרך כלל לא יכול לחשוב על שתי מחשבות ביחד. אז אם האדם חושב כל הזמן על הקדוש ברוך הוא, כל הזמן על תורה, אז במילא לא נכנס לו מחשבות של שטויות בראש. על זה אמר הבעל שם טוב, לדרוש את הפסוק בתהילים למד ב' ב', אשרי אדם לא יחשוב השם לא עוון ואין ברוחו רמייה. הוא אמר, אשרי אותו אדם שהקדוש ברוך הוא לא יחשוב, שאם אותו אדם הוא לא יחשוב על הקדוש ברוך הוא, הרגע הזה שהוא לא חשב, בשבילו זה לא עוון. זה אומר שכל השאר הוא נקי. אשרי אדם לא יחשוב השם, לא עוון. עכשיו, איך הוא יכול לזכות לדרגה הזאת? קודם כל הוא צריך שלא יהיה ברוחו רמייה. רמייה זה שקרים, רמייה זה גאווה, רמייה זה עוד כמה דברים שזה סור מרע לפני עשה טוב. עכשיו הרמב״ם בהלכות איסורי ביאה בפרק כ"ב הלכה כ"א, הרמב״ם כותב כמה אזהרות איך בן אדם יזכה לטהרת המחשבה. אז הרמב״ם כותב שמה, ינהג להתרחק מן הצחוק ומן השכרות ומדברי אגבים, כל מיני דברים של ניאוף ובדיחות גסעות וכדומה, שאלו גורמים גדולים והם מעלות של עריות. מה זה מעלה? מעלה, נגיד אתה רוצה לעלות על מקום גבוה, מה אתה עושה? אתה מביא כיסא. ואם זה מקום עוד יותר גבוה, אז אתה מביא סולם. ואם הסולם לא מספיק, אז אתה מביא משהו יותר גבוה. כל שלב ושלב בסולם נקרא מעלה. יש פסוק בפרשת יתרו בשמות כ"ג, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. זה אומר שבמזבח לא היה מדרגות. היה כבש, זה היה משהו כמו מגלצ'ה כזאת שהיו עולים עליו ככה, שמזה הגמרא דורשת כמה וכמה מקומות. יש גמרא בנזיר מ-100 עמוד א', יש גם בירושלמי בברכות פרק א' הלכה א', ועוד כמה מקומות שבעצם הכהנים היו הולכים בצניעות שלא ייראה להם אפילו הבשר, וזה בעצם גרם להם שלא יהיה מדרגות. כי כשאתה מרים מדרגה, אז הרגל שאתה מרים אותה היא יותר גבוהה מהרגל השנייה. אז אם אתה מגביה אותה יותר, יש סיכוי שיראו לך יותר את הרגל מאשר אם אתה הולך ככה, עקב בצד אגודל, עקב בצד אגודל, לכן עשו את הכבש במזבח ככה, בצורה כזאת. אז הרמב״ם כותב, והם מעלות של העריות. מה המדרגות של העריות? זה אומר, איך אדם מגיע לעריות? על ידי שחוק, שכרות, דברי אגבים. ולא יושב בלא אישה, שמנהג זה גורם לטהרה יתרה. אדם שנמצא בלי אישה, הוא בטוח ייכשל. שאם אדם נמצא תמיד עם אישה, אז יש לו פת בסלו, אז המוח שלו נרגע. גדולה מכל זאת אמרו, יפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, וירחיב דעתו בחוכמה. ופה מגיע המשפט המפורסם ברמב״ם, שרק על המשפט הזה אפשר לעשות שיעור. שאין מחשבת עריות מתגברת, אלא בלב פנוי מן החוכמה. הוא אומר, אין כזה דבר. רמב״ם אומר, אני רופא, אני הרופא של כל מצרים, של מלך מצרים, אני פילוסוף, אני חכם, אני דוקטורט, אני מה שאתה רוצה. אני אומר לך כלל, אין כזה דבר שמחשבה של עריות תבוא ותתגבר עליך. לא יכול, המחשבה של עריות בלב שיש בו חוכמה. אם המחשבה של עריות באה להתגבר עליך, כנראה הלב שלך פנוי מן החוכמה. אין בו חוכמה. בגלל שאין בו חוכמה, מה מגיע? עריות. על זה כתוב בתורה, כשיוסף הצדיק בא לאחיו, אז הם באו ורצו לזרוק אותו בבור.
אז הכתוב אומר בבראשית למד זין כף דלת, ויקחו וישליחו אותו הבורה, והבור ריק אין בו מים. והגמרא בשבת דף כף בית עמוד א' דורשת, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. מה זה מים? אין בו. אם האדם אין בו מים, חזק וברוך, כי חז"ל בבבא קמא דף בית עמוד א' דורשים, אין מים אל התורה. זה גם מובא בתנא דבאליהו רבא, יש שלום, פרשה ב', אין מים אל התורה, ועוד כמה וכמה מקומות. אז מים אין בו, אם אין בו מים, אל תדאג, הוא לא יישאר ריק. ממה הוא יהיה? הוא ייכנס במחשבות של עריות. הוא ייכנס במחשבות של פריצות, לצערנו. וזה דבר גדול ונורא, שאם בן אדם יודע איך לברוח מהדברים הללו, אז בן אדם יוכל להימלט מהיצר הרע. אבל מה? בלי תפילה, בן אדם לא יצליח מעמד. אין כזה דבר בלי תפילה. הגמרא במסכת נידה בדף עין כותבת, מה יעשה האדם ויתעשר? מה יעשה האדם ויחכם? מה יעשה האדם? איך להגיע למשהו מסוים בחיים? בסוף המסקנה, יתפלל למי שהחוכמה שלו, יתפלל למי שהאושר שלו. רק ככה בן אדם יזכה למשהו. אז זה אומר, כל העמל שיש לבן אדם בחיים, הוא חייב להגיע מתוך תפילה. אבל יש כמה דרגות של תפילה. יש כמה לשונות של תפילה. יש לשון של תפילה ויש לשון של צעקה. צעקה היא מעלה יותר גדולה מתפילה. למה? כי כשכואב לבן אדם צועקים. מספרים, היה פעם איזה בן אדם אחד הגיע לבית של הרב ביום שישי. איך שהוא הגיע לבית שלו, הרב התפלל שם מנחה, כולו בצעקות, בבחיות, בדברים נוראים. אז הרבנית קיבלה את האורח, אמרו לו בוא תשב. אז הוא אמר לה, סליחה, הבעלך הוא נורמלי? למה אתה שואל? איך הוא בוכה? מה קרה? מישהו נהרג לו? מה יש לו? תפילת מנחה רגילה, מה זה יום כיפור היום? וגם יום כיפור, מי צריך לצעוק ככה? תהיה מטורבת, תהיה אריסטוקרט, תהיה אינטלקטואל, תהיה מודרני, תהיה יפה, תהיה רהוט, תהיה עדין. מה הוא צורח? מה? בוכה, משתגע, מה? למה הוא צריך לצעוק? היא אמרה לו, כואב לו על עם ישראל, כואב לו על השכינה שבגלות, כואב לו על מיליונים שמחללים שבת, אז הוא צועק להשם מכל ליבו. כן, כן, בסדר, גם אני כואב לי, מה, אני לא דתי? גם אני כואב לי, אני לא צועק. הוא לא יכול לשלוט על עצמו? טוב, בסדר, בקיצור, מה אתה רוצה? אפשר להתארח אצלכם בשבת? כן, בוודאי. טוב, אומר לה הרבנית, תקשיבי, יש לי בעיה. יש לי פה ארנק עם כל המזומנים שלי. יש שם כמה עשרות אלפי דולרים, עשיתי עסק טוב, אני צריך מישהו שישמור לי על הארנק. אמר לה, אין בעיה, בוא, יש פה כספת, הנה אני נועלת, הכל בסדר. טוב, עובר את כל השבת, בנעימים, הרב, דברי תורה, מאכלים, הכל בסדר. מגיע מוצאי שבת, הוא בא, אומר לרבנית, תודה רבה, אני צריך ללכת. הרבנית אומרת לו, כן, בסדר, כל טוב, אתה יכול ללכת, הכל בסדר. רגע, את צריכה להביא לי משהו, את זוכרת? מה אני צריכה להביא לך? מה זאת אומרת? הארנק. איזה ארנק? אבל הארנק הבאתי לך שם עם כמעט 50 אלף דולר יש שם בפנים. ארנק קטן כזה חום. כמו תיק כזה ארוך, עם ריצ'רד שחור, סודר שם. מצטער, אולי חלמת את זה בלילה. מה פתאום חלמתי בלילה? תגידי, את משוגע? מה אתם גנבים, רשע? איפה הארנק? התחיל לצעוק. הרבנית אומרת לו, אבל למה אתה צועק? אי אפשר להיות רהוט, אינטלקטואל, אריסטוקרט, מודרני, עדין. אי אפשר להיות רגוע. למה אתה צועק? אמר לה, מה זאת אומרת? כל הכסף שלי, כל החיים שלי. שמה, מה? 50 אלף דולר? אמרת לה, הנה, בסדר, בסדר. קח את הארנק. הארנק, רק רציתי להראות לך שכל אחד צועק ובוכה על מה שכואב לו. לך כואב על 50 אלף דולר. לבעלי הרב כואב עם ישראל. לך לא כואב על עם ישראל כמוהו, לכן אתה לא צועק. אם בן אדם באמת יכאב לו על זה שהוא רוצה להתקדש במחשבות ויש לו ניסיונות, אז הוא יתפלל להשם מכל ליבו. ואם הוא יתפלל להשם מכל ליבו, השם יעזור לו. במה? בהכל. בזה שאין לו דעת, אין לו יישוב הדעת, בזה שהוא עמל לשבור את היצר והוא לא מצליח, בזה שהיצרה לוחץ אותו. וזה בדיוק כתוב ונרמז בפרשת כי תבוא, בספר דברים, פרק ו', פסוק ז'. ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, ויער את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו. מה הפירוש? עם ישראל אומרים, אנחנו במצרים היינו לא רק בעניות פיננסית כלכלית. אין עני אלא בדעת.
מה זה אומר? בן אדם שהוא נמצא בעניות, אם יש לו עוד מחשבה, אם יש לו משהו שהוא נמצא ברמה נורמלית, אז הוא יוכל לצאת מהעניות. אבל הגמרא אומרת בנדרים מ' א' עמוד א', אין אני אלא בדעת. העניות האמיתית זה בן אדם שאין לו דעת. אין לו יישוב הדעת, כי העצר מטריד אותו, כי התאוות משגעות אותו. אז אם אתה צועק אל השם, אלוקי אבותינו, למה אתה צועק? כי אתה מראה באמת שאכפת לך, כמו הרב שמה. אז השם שומע את קולנו והוא רואה את עוניינו, שאנחנו עניים. מה זה עניים אמרנו, הגמרא בנדרים? אין אני אלא בדעת. ואת עמלנו, כמה אנחנו עמלים לשבור את היצר הרע, ואת לחצנו, כמה היצר הרע לוחץ אותנו. ואז מה מתקיים בנו? ויציאנו השם ממצרים. מקום הטומאה, 49 שערי טומאה, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו. איך? למה? קודם כל, כי עשינו את ההשתדלות, כמו שהרמב"ם כותב, אין מחשבת עריות מתגברת, אלא בלב הפנוי מן החוכמה. דבר שני, וזה צריך, התפילה. עכשיו, יש פסוק בתהילים, כ"ג ד', גם כי אלך בגי צל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי, שבתך ומשענתך המה ינחמוני. דוד המלך בא ואומר לקדוש ברוך הוא, גם אם אני חלילה נמצא בגי צל מוות, במקום של חושך, במקום של צרה, במקום של קשיים, במקום של בעיות, אני לא שמח, אני לא מפחד, אני שמח, סומך בך, הכל בסדר. ואז הוא אומר, שבתך ומשענתך המה ינחמוני. שבתך זה השבט, מקים בזה בדרך כלל. הסוס, שהוא לא הולך טוב, מקים אותו בשבט. תרועם בשבט ברזל, שבט זה משהו קשוח. אבל מנגד יש גם מתך. משענתך זה המתה. המתה היא בדרך כלל עוזרת לבן אדם ללכת. אז יש לנו שתי בחינות. מקל, מצד אחד אתה יכול לבוא ולהקות איתו, מצד שני אתה יכול להישען עליו. מצד אחד זה יכול להיות שיא האכזריות, מצד שני אתה יכול להישען עליו את כל הכוח שלך. וזה בדיוק בדיוק התורה. למה? כי בן אדם יכול, כשהוא לומד תורה, הוא יכול חלילה להגיע לדרגות נוראות ברעה. למה? כי אם בן אדם לוקח גשם ומשקה את מה? את הקוצים, צומח לו קוצים. והגמרא בתענית דף ז עמוד א' דורשת, כל העוסק בתורה שלא לשמה, נעשית לו סם המוות. התורה, סם המוות, התורה הורגת אותו. אבל אם אדם זוכה, נעשית לו סם חיים. עץ חיים מי למחזיקים בה, ותומכי המאושר. הגמרא בכמה מקומות דורשת שהתורה היא סם חיים, בגמרא בעירובין דף נ"ד עמוד א', וביומא דף ע"ב עמוד ב', זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מיתה. וגם בתענית שהזכרנו לפני כן, הגמרא אומרת, כל העוסק בתורה לשמה תורתו נעשית לו סם חיים. אז זה ממש כמו האפקט הזה של המקל. המקל מצד אחד הוא שבט, אפשר להכות בו, מצד שני הוא משענת. תלוי איך אתה משתמש, אז ככה זה התורה. עכשיו, המה ינחמוני, מה זה המה ינחמוני? הבחינה הזאת שגם המקל הוא מצד אחד מקל, אבל מצד שני אפשר להישען עליו, אז אני יודע, כל זמן שיש פה מקל בשטח, אני לא רק אקבל ממנו מכות, אני גם יוכל להישען עליו. זה אומר שכל זמן שיש לימוד תורה בשטח, גם אם בן אדם חלילה יכול להגיע מזה חלילה לדבר, לא כל כך לדרגות טובות, כי התורה אצלו נעשית לו סם המוות, עם כל זה, הבן אדם, יש תורה, התורה תצליח לשנות. עכשיו, אם אתה זוכר, אנחנו אמרנו בהתחלה, אשרי האדם אשר לא יחשוב לו השם אבון, ואין ברוחו רמייה. רמייה, אמרנו, זה שקר, רמייה זה גאווה, רמייה זה כל הדברים הללו. איך זוכים כדי להגיע למצב הזה, לדרגה הזאת של קרבת השם, וכל הזמן חושבים על הקדוש ברוך הוא? אז אנחנו אמרנו עד עכשיו, אדם צריך ללמוד תורה, אנחנו אמרנו שהתורה היא סם חיים, סם המוות, תכף נגיע לזה, אבל גם אמרנו שיש נושא של תפילה. אבל הכתוב אומר, ואין ברוחו רמייה. רמייה זה גם גאווה וגם שקרים. כדי שבן אדם יבטל מתוכו את הגאווה, מה הגאווה? הגאווה, מה לוקחת את הבן אדם? מקימה אותו, לוקחת אותו גבוה.
בן אדם מגביע את עצמו, מחשיב את עצמו את כולם, והוא לא מכין את עצמו. אם בן אדם יוכל להוציא מתוכו את ההקמה הזאת, את הגאווה, את האגו שלו, אז הוא יוכל להכין את עצמו לתורה. ואז מה קורה? אז בן אדם יכול לצאת מכל התאומה, מכל מצרים. וזה מה שכתוב במלאכים ב' פרק כ"ד, פסוק ו' וז', זה נרמז בכתוב. וישכב יהויקים עם אבותיו, וימלוך יהויכין בנו תחתיו. יהויקים זה מושג כביכול, אדם שהוא כל הזמן קם. מה זה קם? קם זה מושג של גאווה. אחרי שוישכב יהויקים, הוא מת, נגמר. מי מתחיל למלוך? יהויכין, ההכנה לתורה. ומה מתקיים? בדיוק הפסוק הבא. ולא הוסיף עוד מלך מצרים לצאת מארצו. מלך מצרים, מי זה? המלך של כל התאומה, של כל הכתרוגים, של כל ה-49 שערי תאומה, של כל הסילופים, של כל המחשבות הרעות, של כל האירורים הרעים, של כל הדברים הנוראים. אם אתה ביטלת מתוכך את הוישכב יהויקים, וימלוך יהויכין, ואין לך שטן שמגיע ומפריע. אבל יש בעיה. בן אדם אומר, בסדר. אבל הרחוב הוא בבעיה. אם אני יוצא החוצה, אני רואה מראה אחד, בטעות, לא מפסיק לחשוב. נכון? על זה אומר הכתוב בישעיה, פרק י', פסוק כ"ד. לכן כה אמר השם אלוקים צבאות, אל תירא עמי יושב ציון. אם אתה רגיל תמיד, ואתה יושב ציון, מה זה ציון? ציון זה בית המקדש. ציון זה מקומות של קדושה, שמצוינים, מקומות מיוחדים. אל תירא עמי יושב ציון מאשור, בשבט יכך ומטהו יישא עליך בדרך מצרים. עוד פעם אנחנו רואים פגישה של מצרים, שזה מקום כל הטומאה, אבל פה כתוב מאשור. אשור, יש מושג שבשפה של התנ״ך, שאשור זה לשון ראייה. מהלשון הכתוב בפרשת בלק, בספר במדבר, פרק כ"ד, פסוק י"ז, אראנו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב. אשורנו זה גם לשון ראייה. אז פה אומר הכתוב, אל תראה מי יושב ציון. אתה, שאתה יושב בבית המדרש, יושב ועוסק בתורה, אל תראה מאשור. מה זה אשור? ראייה. שאם תראה משהו לא ראוי, לא צנוע, ואז יהיה לך מחשבות. למה? בשבט יקיך. מה זה בשבט? אמרנו אז את הפסוק בתהילים כ"ג, משבטך ומשנתך המה ינחמוני. יש לי שבט ויש לי מטה. וזה שתי הבחינות של התורה. שבט זה מכה, ומטה זה משענת. אבל התורה, בכוח של התורה, בן אדם אפילו שלומד תורה לא לשמה, התורה יכולה להגן עליו. מה יבריח את המחשבות מהראש? בשבט יקיך. אבל זה בתנאי שהוא מטהו יישא עליך. מה זה מטהו? כל הזמן בן אדם נשען על המטה, נכון? אז ככה בן אדם כל הזמן צריך להישען על התורה. מה זאת אומרת? בן אדם כל הזמן צריך להרהר בתורה. ככה כותבים תוספות במסכת סוטה, בדף כ"א, מה הגדר של תלמיד חכם? תוספות כותבים שמה, בדיבור המתחיל זה, בדף כ"א עמוד א', סתם תלמיד חכם תורתו אומנותו ועוסק בו ומערער כל שעה ואינו הולך ארבע אמות בלא תורה. ולכן התורה יכולה להגן עליו מכל הפורענות, מכל העבירות, מכל המחשבות, מכל הצרות, מכל האיסורים. כי הגמרא אומרת תורה הגוני הגנה ועצו למצא. איך יכול להיות? הרי הוא לא חושב. אז אם מטהו יישא עליך, אז אפילו אם אתה בדרך מצרים, מה זה בדרך מצרים? שהבן אדם רוצה לברוח מהדרך הזאת, לא רוצה להיכנס למצרים, לא רוצה להיכנס לטומאות, לא רוצה להיכנס לבעיות. הכתוב אומר לו, אל תדאג, אל תירא עמי. אם אתה יושב ציון, יושב במקומות טובים, בבתי מדרש, מאשור, מראייה, בשבט יקיך, בשבט של התורה, אתה תוכל לנפץ את המחשבות, ומטהו יישא עליך בדרך מצרים. וזה מה שכתוב בגמרא במסכת קידושין. הגמרא מביאה שם, זה מובא כמה פעמים בש"ס, זה מובא גם בקידושין דף למד, וגם בסוכה דף נ"ב עמוד ב'. תנא דבר רבי ישמעאל, אם פגע בך מנוול זה מושכהו לבית המדרש, עם אבן ונימוח ועם ברזל הוא מתפוצץ. המנוול הזה, השטן הזה, בא ומנסה להיכנס לך בראש. הרי המחשבה היא ההתחלה. העין רואה ולב חומל וכלי המעשה גומרים. המחשבה זה נמצא במצב כזה שבן אדם, הנה,
המנובל הזה רוצה להכניס לך מחשבות מנובלות, מחשבות של פריצות, מחשבות של בעיות, מחשבות של כפירה. מה תעשה? מושכהו לבית המדרש, תהיה עם יושב בציון. ואז התקיים בנו ממש דברי הרמב״ם שאמר בתחילת, בפרק, בהלכות איסורי ביאה, פרק כ"ב, הלכה כ"א, שאין מחשבת עריות מתגברת אלא בלב פנוי מן החוכמה. אם בן אדם כל הזמן ימלא את עצמו, כמו שאמרנו בכל הדברים, בן אדם יושב במקומות טובים, לא חלילה מכניס את עצמו לניסיונות. דבר נוסף, מתפלל לקדוש ברוך הוא ומשקיע את עצמו בתורה, גם אם הוא יראה משהו, הקדוש ברוך הוא יציל אותו מזה, אל תירא, מי יושב ציון מאשור בשבט יקחה.